Tak jest. Zamen. Ujde! Wow! Jest pokona... Telefon? אבל הוא מתכחש לזה. נשק החי גבורי תהילה, שור הביטו וראו מה גדול היום הזה. אני, ישראל השלמה, מתכבדת בזאת, שמחה ומרגישת להיות כאן הערב. לשיר צוזמן בגרון ניחר, אני חושבת שלום יותר מתמיד. אנחנו צריכים לנצל כל הזדמנות, כל התקהלות. חוקית או שאינה חוקית, רחמנא ליצלן, ולשיר יחד עד שהמוות יפריד בינינו. כי יחד, רק יחד נמשיך את החלום, יחד נמשיך את התקווה, יחד ננצח, יחד, כל הדרך, יחד אל האור, בשרשרת זהב, ושוב נמצא אל הדרך עם אחד, בדרך, כך מקל, כך תרמי לחיי העם הזה, שכמה טוב שהוא כזה, עם ישראל חי. עכשיו אתם רואים. שוב, תודה. הייתה לי הצפה, הצפת חומרים, וזה לא מפליא כי אני ישראל השלמה, נולדתי כאן בארץ החמה, הקטנה והיפה הזאת. לאורה ולהשראתה התפתחתי, גדלתי. התעצמתי, יוסי, והנה, הגעתי עד הלום. הארץ הזאת לא מפסיקה לרגש אותי. האנשים כאן, הרעיונות. תארו לעצמכם שהיום אני נכנסת לאינטרנט ואני מוצפת בטקסטים קנוניים. אנחנו כבר לא צריכים ללכת למקורות, יש לנו... אנחנו שוברים שיאים, אני לא יודעת אם אתם מודעים לזה, אתם מרגישים שאנחנו עומדים בפתחה של תקופה שאף פעם לא היינו במקום הזה. זה... טוב. לפני הכל, לפני שאני אחלוק אתכם פואמה שאני כותבת בימים אלה, אני רוצה שנחזור רגע לילדות, אל ילדותינו. שהייתה יפה... יונתן, היי, בוא תצטרף אלינו. המיקרופון הזה זה מיקרופון חם, הוא יעבור ביניכם, ואני לא אעשה את זה לבד, תעשו את זה ביחד איתי, אנחנו צריכים להיות יחד בזמנים ה... לא פשוט, לא פשוט, לא פשוט. איזה שיר הכי אהבת בלתות, הייתי ילד. אלוהים שלי. טוב, אתה לא מהדור שלי. יוסי, איזה שיר אהבת. אני פשוט לא יכול לדבר, השתעלתי קצת, זה אחר כך. אבל איזה שיר בלום, איזה שיר אהבת. כשהייתי אותה. מה? איזה שיר אהבת. בדרך לתבור. הלכתי לבדי, מאחורי שמעתי. יאללה, אני הכנתי לכם שיר אחר שאני הכי אהבתי בילדות. ובדרך כלל כשאני שואלת את הקהל, אז... יש הרבה שאוהבים את השיר הזה, יכול להיות שגם כאן יש. אני בטוחה שכן, אבל לא, רגע, מישהו צריך, מישהו... תמיד, אולי תקחי את זה קצת על עצמך. עוזרתי הנאמנה. אני לפני הכל רוצה להודות לנטליה, דוקטור נטליה תורג'מן, יד ימי, פירס ריובי שהתחבר מאחוריה, יד צבילים,
מרכז לתיאטרון אקו לפלינה שמאוד עוזרת לי. עם ישראל, היי! היי, היי. אז האם אתם מזהים, או, דיפדה, את השיר הבא? מי? מי שר? מוטי תמם, מוטי תמם, האחד והיחיד, סליחה. סליחה, סליחה, תודה. לורנס אוליביה. רשמנו אותך בעירייה. אז אמרתי להם, טוב, אז מה הבעיה? אז תיגשו לעירייה. אתם חכו אותי. בכל אופן אנחנו עוד בגן. ואבא של ירון הלר, יבי הלר, עובד בבדק, הם מתקנים שם מטוסים, אז הוא הביא מסוק צבאי קטן, הרוס, לגן, ששם אותו, הניח אותו בחצר, ואנחנו מטפסים עליו, נכנסים לתוכו, ומשחקים ונוגעים אחד לשני בפיפי. במדינת הגמדים, זוכרים? רעש ואוף, תרפו אליי הצבא, לבוש מדהים יוצא למלחמה. יופי! ובראש הגדוד צועדת ואני המפקד, וחובש כובע פלטה, ובידו סיכה. איי! ציון הנס בדגל, דגל המחנה
האחת, שתיים, הנה אנחנו כך הולכים, השוטים, אנחנו האוטו שלנו גדול בירוק, האוטו שלנו נושא יופי בוקר נושא בערב ושם מוביל הוליקוב הביצים וחלב בבוקר נושא בערב ושם מביא הוליקוב הביצים וחשוב בבוקר נושא בערב ושם מביא הוליקוב הביצים הוליקוב הביצים הוליקוב המביא הוליקוב המביא Fallera, es grüne Gefälder, die Fallera, wir wandern ohne Sorgen, singen in die Morgen, noch ehe in Zahle, die Welt rennt, Deutsch, של האוטו שלנו. אבל אני מבקשת להיות קשובים אליי, זה נורא לאומן שלא מסתכלים עליו כשהוא עובד את זה, אתם לא יודעים מה זה עושה, זה מוות, זה מוות קטן. בכל אופן זה לא שיר גרמני, זה במקור שיר שוודי, שהגרמנים אימצו בעיקר תנועות הנוער. בגלל הקצב הפנימי הזה, בגלל המרשי, בגלל ההתרגשות, אנחנו צועדים אל ההרים, היי, למות או לפגוש את ההר, היי. אני אף פעם לא רציתי ללכת בתנועה. אבל יש שאלה, ההורים שלי ביקשו מהמדריכים שיבואו אליי הביתה וינסו לשכנע אותי ללכת. והם הסבירו לי שזה מאוד חשוב ללכת בתנועה, כי ילמדו אותי שם לעשות משמות ולהקים מאהל והתמצאות בשטח, בבני שדה. וכל הביחד הזה, כל החברות, והקצב הפנימי הזה, המרשים האלה, תקשיבו לה, זה לא מרגש? אני זוכרת את ההתרגשות הזו בתור ילדה, והייתה התרגשות, היי, זה היה משהו על גבול האירוטי. אנחנו יחד, כולם ביחד, תשקו לי בתחת בקצב אחיד של חייל בתפקיד, יש לי, יש לי. מהתחת הם יוצאים לא, לא, לא ניתן על ראשינו לכוון לא, לא, לא נשכח תפרקו את הפלמח כולם ביחד תשקו לי בתחת מהתחת הם יוצאים על ראשינו לכוון ואנחנו צועדים אנחנו צועדים אנחנו חוזרים מטיול שנתי אנחנו חוזרים מטיול שנתי מיליון ילדים במסעית רעש, חם זה היה מגעיל, אני לא שייכת לכאן, אני לא רוצה להיות פה, אני רוצה הביתה, אני ישראל השלמה, מתכבדת בזאת, אני שמחה ונרגשת, אבל אני צריכה, אני צריכה את השקט שלי, אני צריכה את הטלפון שלי, יש לי שאריות של משחת שיניים שמרחו לי באש לילה, אני לא אוהבת את זה, אני אוהבת אתכם, אני חלק מכם, אנחנו, המשאית עולה, עולה, אנחנו חוזרים מהטיול השנתי, אני לא רציתי, אני לא רציתי, נתן לי שתסבור לי את רגע, רק הסיפור האישי, אני לא רציתי ללכת לטיול השנתי, אבל אמא שלי הוציאה אותי, אשכרה, הוציאה אותי מהמיטה, שולפה אותי מהמיטה בחמש לפעמים בוקר, ולקחה אותי עם הצ'ימי דן לפינת הרחוב לחכות איתי למסעית, ואמרה לי, תראי, אם את לא תלכי עכשיו לטיול השנתי, את לא תלכי אחר כך לצבא. רואים כבר את השכונה, את הזאת, שכונת החלומות, האוליפוס, שכונת השכונות, הקסומה, רואים כבר את גל הוורדים, אנחנו עולים, והשאגות מתגברות, הנהג שלנו, אני אגביר את הקצב, כי זה הולך בנייה אסטטי, הנהג שלנו, חבר'ה, מה? הוא ייקח אותנו ל...
תימן. עכשיו אנחנו כבר ממש למעלה, ממש בכניסה לשכונה. מסביב לשכונה, מסביב לשכונה. כולם ביחד ישבו לי את המסעית, באמת עושה את הסיבוב הזה. היא פונה ימינה בהוברמן, שמאלה, כי זאת שכונה לא רק קטנה. שמאלה ברחוב המרד, ואז שוב שמאלה לחשבת קפלסקי, ואז אנחנו מגיעים לרחוב העצמאות. וואו, כשאנחנו ברחוב העצמאות, אנחנו באקסטאזה מוחלטת. בשביל זה יש לי את הפסדוב למספר הזה. רגע, רגע, עוד מרש, עוד מרש, עוד אחד, עוד. זוכרים את זה? זוכרים את זה? כשהיינו ממש באקסטאזה, בתור ילדים, ורצינו להראות להם מה זה? על האזרחים שלנו! על מי עוד רוכבים אנו? על השואה שלנו! על מי? כוסי הבלונדיני. אנחנו רוכבים עוד מעט. אנחנו רק כוסי הבלונדיני. על מי עוד רוכבים אנו? חברה לנשק. בואו נפתח את זה. בואו נשחרר הכל. על מי עוד רוכבים? על הפליטים שלנו. אבל מה, רק פנינה יודעת את כל התשובות הנכונות? אתם תקבלו אפס ממני. מה? לא? היא נקבעת סגרה קודמת. שאנו, מדינה אמרה, הפליטים שלנו והפליטים שאנו. על מי עוד רוכבים אנו, חברי לנשים? על חיים גיבורי המדינה. אוי, אנחנו רוכבים על הפלסטינאים, אוי, זה קרוב יפה. אבל עוד פחות, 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 פחות. הבנות רוחות, הבנות מלופפות לשלום, לחיילים, לצבא הקומיסר, פרסות הסוסים, מפלחות אותך, שדה שלי, שדה רחב שלי, והבנות רוחות. הצבא יוצא להגן על המולדת, דוהר, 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 דוהר. והבנות בוחות, הן יודעות, הן לופפות לשלום, הן יודעות, שיעבור עוד המון זמן, כשיראו שוב את האובנים בכלל יראו את זה. חבריי לנשק, אחיי גיבורי המילה, אנחנו כבר לא בגן, אם היה קמטון, אנחנו לא בתים השקטים, אנחנו לא בצופים, אנחנו לא בתיכון, עכשיו אנחנו רצים על ג'בלאות. איזה כיף, אנחנו רוצים את ג'בלאות והבנות מלפפון. אני אף פעם לא רציתי, לא רציתי לרוץ את ג'בלאות. מישראל השלמה מתכבדת בזאת. אבל הסבירו לי שאם אני לא רוץ את ג'בלאות, אני אקבל פרופיל 21, ואז אני לא אקבל רישיון, ואני לא אוכל ללמוד באוניברסיטה, ואף מקום עבודה לא יקבל אותי. אם אני לא אלך לגן. מה הבעיה? לכו לה, לעירייה, תמחקו אותי. פשוט תמחקו אותי כבר. תמחקו אותי, נו! תמחקו. סליחה, אני צריכה להכין את הסינטי לקטע הבא. צריכה להכין את זה
למוד הערבי, כי אנחנו תכף נעשה חפלה ערבית. יש להם מקצבים אחרים, סולם רסט, שלישי ושביעי מוקטן, קצב 120. זאת הגרסה הרבושית של חיל פרשים אנו, פיירוז, אתם יודעים, האחים רחבני היו מאוד מושפעים מהתרבות הרוסית, בכלל מהשירה הרוסית, הכל בסדר? ומהשירה הרוסית בפרט, אבל זה בכלל לא שיר מלחמה, זה שיר אהבה, זה טקסטים מיסטיים שמתארים את האש שעוברת על מפתן הדלת ולוקחת אותנו לטיול אל התשוקה. לא, אבל אל תתייחסו לפליפ. הפליפ זה סתם. זה, אני פשוט חיפשתי, אני, תקשיבו למוזיקה, אני פשוט, זה מה שרציתי. אני לא, אני מצטערת, פשלה של ההפקה. לא, לא, נראה לכם שאני הייתי שם פליפ כזה באופן מכוון? לא, תענו לי, תהיו איתי. אל תהיו קיר. הרי אתם מכירים את העבודה שלי, נכון? אני לא שמה, אני לא... אני בדרך כלל לא... מה, אני רגע, בקטע הזה אני חייבת... אני צריכה לרקוד. אני צריכה לרקוד בקטע הזה, את כל הקטע הזה, בגלל הקריטריונים, קריטריונים של משרד החינוך, שעלולים לקרוא לעבודה הזאת קברט מוסיקלי או ערב מוסיקלי, ואז זה לא יחשב לנו בתור הפקה, אתה התימני, וזה הדבר האחרון שאני רוצה, אם זה לא יחשב לי בתור הפקה, אנחנו לא נקבל כסף, וירד לנו ניקוד, אז תזכרו שהייתם הערב בפרפורמנס, הייתם בערב תיאטרון, בהצגה לכל דבר, אין כאן מוסיקה, זה לא מוסיקה, זה טקסטים קנונים, זה כמו מקלה יפנית, שמעון מהטופיה, עושה לי צעד תימני, שאתה מיינד, אני אמשיך לקפס עד שיגמר הקטע הרוסי הזה. אז אתם גם יכולים להגיד שהייתם בערב תיאטרון שמשלם מחול, זאת אומרת, איך המחול? אבל אני באמת חושבת ש... הקליפ הזה זה סרטון תעמולה של החיזבאללה, זה לא... זה אפילו לא אמנות מגויסת, זה אפילו לא אמנות אקטיביסטית. זה לא אמנות, זה לא אמנות, זה פורנוגרפיה. זה מניפולציה זולה. מרגש. אני חושבת שאמנות צריכה להיות... צריכה לתת איזושהי פרספקטיבה, צריכה לקחת את זה איזשהו מחוק אסתטי, צריכה לעורר למחשבה, לא לדחוף עם מלטת השראה, צריכה להיות... שיט, נו, איך אומרים את המילה הזאת? אמנות צריכה... איפה? אמנות צריכה... רוחה הפסקה. אמנות צריכה להיות... מאוזנת. זה... שיט, איך שכחתי? אמנות צריכה להיות מאוזנת. כי אם את מראה את זה, אז את מוכרחה גם להראות את... את צריכה לאפשר לה... וואו, אני מוכרחה הפסקה. ולא תדעת, זה הזמן לחלק את השתייה, את הערק. המרכז לתיאטרון אקו"ם מזכים אתכם להרים פסי הערק. תכף יגיע אליכם הערק, וגם מים, נראה לי מי שזה טומאץ שלא יכול למהול. הערק הכפיל את מחירו, אם לא שילש אותו. בשנה האחרונה. נתן לשימי לנו קצת מוזיקת רקע, שכל אחד יכין לו את הפסית ואנחנו תכף נעשה לחיים ביחד. שלום מנשה בר יוסף, באת בדיוק ללחיים. ותתרווחו, תרגיש, אפשר להתפטפט, אפשר לתאום, מיגל. Thank you.
של פאב, שנשאר בדיוק, בדיוק כפי שהוא. אנחנו נכנסים פנימה, אי אפשר לנשום כמעט מרוב עשן. מישהו רוצה סיגריה? הזדמנות האחרונה, ראשונה והאחרונה, לא? כן, סיגריה. והזמרת, אני לא יודעת איך היא עושה את זה, היא כמעט לא זזה, היא עומדת כך. There are the ruins of Berlin. Trees are in bloom as they have never been. Sometimes at night you feel through all your sorrow the perfume as of the sweet tomorrow. That's when you realize at last they won't return, the phantoms of the past. A brand new spring is to begin out of the ruins of Berlin. עכשיו כשהיא עוברת מוחמחל, היא עושה כזה מרודות לידיים. In the ruins of Berlin, fangen die Blumen für der Rast zu blühen. Und in der Nacht stürzt du auf meine Seite. Eine Drift, als wie ganz alte Zeiten. It's really broken when you realize that we have no idea, Rufot HaRefaim. A
נדיב חדש עולה מרדים על החובות של פלס. אוקיי, אוקיי חברים, אנחנו לא נוכל לעבוד פלס, בואו ננסה להגיד את המילה הזאת ולהישאר בחיים, אוקיי? אז מה זאת אומרת של פלס? פורחים פרחים בשלל בני פנים ובלילות אפשר כמעט לשמוע פעמי משיח במלבוע כשאתה סוף סוף מבין הם לא ישובו כוחות הרפאים נביב חדש עולה מרנים על החורבות של פלס פאק עם אופק לק עם עולה ללם פלסתי, בוא ננסה, בוא קצת נמאס את זה פלסתי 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 לא פי, לא רע לא רע, פלסתי טי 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 יהיה הרגע הגדול חבריי לנשק, אחיי גיבורי התהילה טקסט מאוד פשוט, טקסט קנוני. המון שנים אנחנו רוצים לשיר את זה, 2000 שנות. עכשיו אפשר, עכשיו מותר. אנחנו קוראים לשלילת אזרחות מגורמים אשר מזדהים עם האויב ואינם מגלים נאמנות מינימלית למד מדינה בהם חיים, אין אזרחות, כי בלי נאמנות אין אזרחות. בלי נאמנות אין אזרחות, כי בלי נאמנות. 4 מילים פשוטות, מילים קדושות, מילים של דבש, בואו נעשה את זה פעם אחת. בלי נאמנות, תנו לכם, יופי, כי בלי נאמנות אין אזרחות, נדב. בלי נאמנות אין אזרחות, בלי נאמנות אין אזרחות. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי. עיקרון זה מנחה את מדיניות הממשלה הן כלפי חוץ. והן כלפי פנים, אתם הן כלפי חוץ, והן ואתם יסוד בחקיקה הישראלית ביי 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 בלי נאמנות אין אזרחות בלי נאמנות אין אזרחות יופי, תנו לזה להיכנס בלי נאמנות אין אזרחות בלי נאמנות אין אזרחות הגרסום וההתקפלות של ממשלות ישראל מול החקצנה בקרב ערביי ישראל מחרסמים, מחרסמים באופי היהודי של המדינה ובאחדות הלאומית שלנו יש לשנות את הכיוון מיד בתמורה לאזרחות מלאה יש לתמורה מכל אזרח נאמנות מלאה למדינה בלי נאמנות אין אזרחות יופי, מצד לצד ידיים, כתפיים דגלים בזמן האחרון אני מקבלת עוד ועוד חומרים עוד ועוד הצעות חוק אני טובעת בים של חומרים אני מתפוצצת מהשראה אנחנו צריכים עוד טיפה סבלנות עוד טיפה כוח, עוד טיפה להתרכז, ואנחנו שוברים את כל השיאים, ואנחנו כבר שם, אנחנו כבר שם. עכשיו, נטלי, תריצי לי את זה טיפה, טיפה עוד, כן, איזה סוף, עוד קצת ל... כן, עוד אחד, כן. לערוך אדם, פעולה או אירוע שיש בהם משוצים, יום העצמאות, או משום התייחסות להקמת המדינה כיום אבל. או כיום צער, בלי נאמנות, בלי נאמנות, בלי נאמנות, בלי נאמנות,
מלאה לפתוח בית עסק גם אם יש להם אשרת שם או משהו כזה בישראל איי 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 בלי נאמנות שננסה כבר עכשיו, בואו נכין את עצמנו, כי החוג הזה הוא ממש, הוא כבר ממש בתוקף, זה לא הצלב, זה... אוקיי, בכל מקום שבו מופיעה מילה נאצי, או מילה שיש לה סיכה לנאציזם, אנחנו נעשה את מילה, אוקיי? בואו נעשה תרגול קטן, נתנוש? או ככה. אנחנו קוראים לאיסור השימוש בכינויים שלא במסגרת או למטרת לימוד, תיעוד עבודה מדעית או דיווח היסטורי. אנחנו קוראים לאיסור השימוש במילה זה לא מפליא אותי. נאמנות אין אזרחות לעבור התנה בידון שעובר אנחנו מחוברים יותר לשורשים שלנו, לאמת שלנו, למי שאנחנו באמת. אז אני אחלוק איתכם ככה בריפלי עוד שיר שכתבתי ממש בעת האחרונה. אני בכלל לא שמעתי על הצעת החוק החדשה. אתם יודעים, לשים בפרופורציה את השפה הערבית שתפסיק להיות שפה רשמית. הייתי עסוקה באותו יום בשריפה של איזה מסגד, אני כבר לא זוכרת בדיוק, אבל בערב כשבאתי הביתה ופתחתי את האינטרנט, זה אני פשוט ישבתי וכתבתי שיר שאני קוראת לו מדיטציה, זה לא שיר, זאת מדיטציה. אנחנו נהגה את המילים והביטויים בערבושית, ותוך כדי זה ניפרד מהן לשלום. כי אנחנו לא באמת צריכים אותם, יש לנו שפה נפלאה שמתחדשת בציון, עברית שפה יפה ונהדרת, בואו נתחיל להתרגל. להשמיט את סרחי העודף האלה בשפה הקדושה שלנו. אחלה, סבבה, אינשאללה, אלחמדולילה, שוואי בבאס הפלאפל בלאפה, שיגל הווי מוסוך תקוס אלמה. דוגרי מסטול, פננת הבן שוב שוב, מברוק תבולה מכתוב לך תתנייק אילן תיזק אילן רבק אילן אבוק שוב שופוני שופוני אנס כפחלק תרבלק thank you.
להמשיך. יש לנו את החפלות שלנו. עוד פעם, לא נקרא לזה חפלה ערבית, נקרא לזה חפלה ים תיכונית. נכון? ובכלל אפשר לא לקרוא לזה חפלה, כי יש מילה בעברית החפלה. היא לו? לא. נכון, איפה כן, זהו, אני רוצה ממש ממש, לא, אני חושבת שאני אקח אותו אליי ואני אעבור ביניכם למוכנים לחפלה, לשמחה אמיתית, שמחת בית השואבה. מי שלא היה בשמחת בית השואבה לא ראה שמחה מימיו. בבקשה, שתצטרפו אליי בפזמון של השיר הבא.
ניצבת היום בפניך להדליק משואה, משואה זו משואת השקרים, שירו איתי, משואת ההבלים, משואת צינת חינם יום ולילה, משואת הדמים הזה התמים, ומשואת הילדים של אללה. עיני אדוני והביט בי, כי הייתי סוללה. תני לי עוד מישהו שישיר, בבקשה שירו איתי. שבוע מצוין לכל בית ישראל.